שלום לך, יורם דורי. אתה יועץ פוליטי, ואנחנו נעשה פינה יומית, נשתדל לעמוד בזה כל יום, להבין מה קורה בפוליטיקה הישראלית. אז עכשיו אנחנו בעוד איזה קווץ' קטן בין נתניהו לגנץ, בין גנץ לבין נתניהו, משחקים של הרגע האחרון. אולי, קודם כל, חג שמח. אולי כדי להבין את הפוליטיקה הישראלית צריך את אורי גלר ולא אותי. אני אספר לך סיפור שסיפר לי פעם הרב עובדיה יוסף. הוא סיפר לי שכשפרס בא אליו ב-1984, ערב הקמת ממשלת האחדות, הוא אמר לו, מר פרס, אל נא יפלו פניך, אתה לא הראשון שמקים ממשלת אחדות. שאל אותו פרס, לדברי עובדיה יוסף, מתי כבר היה תקדים לממשלת אחדות? אז הוא אומר, כשאדם הראשון התעורר בבוקר וראה שאין שום אישה, שום אדם על ידו, פרט לחווה, וחווה התעוררה בבוקר וראתה שיש רק אדם, הם הקימו ביחד ממשלת אחדות, עד שבא הנחש והפריד ביניהם. אז אני חושב שבני גנץ, בנימין אחד, הלך לישון, התעורר בבוקר, וראה שאין בעולם אף שותף פרט לבנימין נתניהו. בנימין נתניהו התעורר בבוקר, ראה שאין שום שותף פרט לבנימין גנץ, ושני הבנימינים החליטו להקים ביחד ממשלה. אני אגב חושב שהממשלה הזאת תחזיק מעמד, הרוטציה תתקיים. תראה, אני, אפרופו 1984, אני זוכר שתדמיתו של פרס אז הייתה בשפל המדרגה. איש לא האמין שהוא יקיים את הרוטציה עם שמיר. כשהגיע מועד הרוטציה, היה עליו לחצים אדירים מכל הכיוונים. אמרו לו, יש לך 80% פופולריות, לך לבחירות. והוא החליט שהוא מקיים את ההבטחה ומקיים את הרוטציה. אני מאמין שגם בנימין נתניהו, למרות שהוא לא שמעון פרס, יקיים את הרוטציה. כבר דיברנו בתוכנית הקודמת שלנו, שהבעיה היא שפוליטיקאים נלחצים מהתקשורת, מבטיחים הבטחות שהם יודעים ברגע ההבטחה שהם לא יעמדו בהם. וזו הבעיה הכי גדולה. הבעיה המהותית והאמיתית היא שבמהלך מערכת הבחירות עושים דה-לגיטימציה לאופי של האיש. אתה קשה להבין איך נתניהו מוכן לשבת בממשלה ולהעביר את שרבית ראש הממשלה לאדם שהוא חושב שהוא חדל אישים, שהוא חצי חולה מין, שהוא כלומניק, פחדן וכן הלאה. זה לא ברור, איך גנץ מוכן שראש הממשלה יהיה ארדואן. יורם, אתה יודע, לפני הבחירות, ביבי נתאר את גנץ במילים פשוט נוראיות. אני מאמין שהתהליך יעבוד, למרות שיהיו הרבה נחשים בדרך, כי בדרך כלל הבעיה היא עם החצרנים, אלה שיושבים על האוזניים של המנהיגים, שעל מנת להדיר את כוחם ממציאים משברים, כמו שאומרים בעברית, זולה, מלכלכים אחד על השני, ובסופו של דבר מנסים להביא את המנהיג לתלות יותר גדולה בהם. אם שני הבנימינים יבינו שהם תלויים רק אחד בשני, ויעבדו ביחד בשיתוף פעולה, ויזיזו הצידה את החצרנים והיועצים והעוזרים למיניהם, וישימו אותם במקומם, ויסבירו להם מי ראש הממשלה, מי ממלא מקומו, ומי היועץ רק, אז הם יצליחו להוביל את מדינת ישראל לחוף מבטחים. צריך גם מהתקשורת להיות מאוד זהיר ולנטר את מה שאנחנו רואים. אני אומר, תשמע, יש פרשנים שמרגישים שהם יועצים. הם נותנים עצה מעל מרקעי הטלוויזיה בדרך כלל. ואז אם המנהיג מקיים את זה, הם מותחים עליו ביקורת. ואם הוא לא מקיים, הם מותחים עליו עוד יותר ביקורת. זה עושה בעיה מאוד גדולה. עכשיו, תמיד יש עסקנים במפלגות שחושבים שהם יודעים יותר טוב מהמנהיג. ובעניין הזה, אני מרגיש צורך עוד פעם לצטט את מורי ורבי שמעון פרס, שאמר לי תמיד, הייתי אומר לו, שמעון, זה וזה אמר עליך כך וכך. הוא אומר, תשמע, הוא אמר, אבל תראה איפה הוא ותראה איפה אני. אני הייתי נשיא המדינה, ראש הממשלה, שר הביטחון, שר החוץ, שר האוצר, ועוד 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 ועוד, ומה הוא? אני חושב ששני הבנימים צריך לזכור שכל מי שלוחש על אוזנם, מה הוא? הם ראשי ממשלה, אוטוטו. הוא לוחש על באוזן. יורם דורי, יועץ פוליטי, למדנו הרבה. תודה רבה. עד אחרי החגים, כמו שאומרים.